لا تقديك منور. מזל טוב למגי, עד 120. זה למקום. אמיר תורך. טוב למגי, עד 120. יאללה, בקצה. שלום, שכולכם, ומזל טוב למגי המקסימה עד 120 ורק היא מאושרת. פרפרית, יאללה. תגידי ברכה. מזל טוב. יאללה, שרוקי תעורר. מזל טוב מגי. אוהבים אותה. אתה צריך להמשיך נראה לי קצת. יאללה, בירה. אוקיי. תעשה לי ילד. מה? למה פספסתי את זה עכשיו? תגידי את זה עוד פעם, נפלגות בסרט. אבל נראה לי שמעו את זה. מזל טוב למגי. עידן! יקום אטרקציון ויברך. אני מברך מזמן. אני אמשיך לצלם איתם קצת. אל תתבייש, אתה יכול מקרוב. אני הולך מרחוק. אני בעצם מרחוק. אחד השדר השני. אני בוא תכף נראיין אותם עכשיו. טוב, קרפיונת כבר פה. תגידו לה ברכה למגי כבר בסדר. נשמה שלי, מתה עלייך, המלכה שלנו, היפה שלנו. תודה שבאתם. תמשיכי להיות כמו שאת. זה הכל. אני כל הזמן אהיה כמו שאני. הנה, אני דואג לך גם שהתיק שלך עובר כאן. תודה רבה. מה שבאת? טלפון? וואי. לא רצו בכלל. מגי, מזל טוב ליום ההולדת. אוקיי, תתמו. חברה שלך פה. מי זה? מי זה? זאת תמונה עם פרפרית. פרפרית? אפשר? אפשר. עם אנשים שרוצים